אני רק רוצה לשאול אם יש לך מתן. אתה יודע עליי למי יש? סליחה שנשמתי. תגידי, יש לך אולי מתן? אין, סליחה. לא, לא חשוב, תודה. טוב, לעצור. זה לא עובד. מה לא עובד? הדואט. משהו פה לא... אבל הכל שלי כבר חזר לעצמו. לא, זאת לא הבעיה, שקמה. אני לא מבינה. אני רוצה לשנות משהו. מה? את! הלו? אני מדבר אלייך. סליחה, רק ביקשתי מתן. בואי לאמצע. אני רוצה שאת תשירי את השיר עם ניב. באמת? מה? מה, אתה אמיתי? סליחה, אבל זה שיר שלי. זה שלי! הכל פה שלי! וזה מה שאני רוצה לנסות. זה לא מקובל עליי, לא עושים דבר כזה, זה שיר שלי. תכל'ס, זה שיר ששנינו. זה אתה עומד מאחורי זה? אתה רצית שהיא תחליף אותי? איזה מין פרטנר אתה, אין לך גבולות, אה? שקמה, אני מבקש ממך לשבת בצד ולהרגיע את הדרמה. תמוז, בואי, בבקשה. נו, קדימה. בואו ניקח את זה מההתחלה. מוכנים? וואו, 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 טוב מאוד. ידעתי שזה יעבוד, יפה. טוב, אני רוצה להמשיך, אז בואו נעבור לנאמבר הבא, אתם שניכם תישארו עוד שעה אחרי החזרה. מה? לא, אני לא יכולה. את יכולה. מה קרה? נדב מחכה לי בבית, אנחנו שנה ביחד היום. בסדר, הוא יבין. את רוצה שאני אדבר איתו? ממש. את חייבת להישאר.